שלום וברוכים הבאים לעוד סדנה בנושא של ארדואינו. היום נדבר על רכיב שנקרא 7 segment, 7 מקטעים. למה 7 מקטעים? כי אם תשימו לב, יש פה 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 מקטעים כאלה, שבסך הכל מרכיבים את הספרות 0 9 באופן דיגיטלי. אז נכון שהיום הרבה תצוגות עברו למסכים, כמו הסמארטפונים ואפילו השעונים, אבל בבסיס אלה התצוגות. למשל, בתנורים, במיקרוגל, בשעונים דיגיטליים, ובעוד הרבה מכשירים אחרים. אז היום נלמד איך להפעיל את הצורה הזאת באופן בסיסי. אז מה יש לנו כאן במעגל? הרבה חוטים, שכמובן מחוברים לרגליים, בהתאם לקוד. שני מתגים, שנועדו לעלות ולהוריד את הספרות, וכמובן חיבור לגראונד, הערקה, ומצד שני למתח. בואו נחבר את הארדואינו למחשב ונראה מה קורה. אז זה נדלק והותחל, נלחץ על כפתור ריסט. ונראה מה קורה כשלוחצים על הכפתור. כפתור קצת רגיש, וחוזר מההתחלה. ונלחץ לכפתור השני, וספרות יורדות, ושמגיע לסוף המחזור, ממשיך מ-0 ל-9, וכך הלאה. ואפשר מהר יותר, ולאט יותר, את כל תלוי בקצב לחיצה. שני כפתורים, אחד up, אחד down. אם גם אתם רוצים לשאול שאלות על מעגלים של ארדואינו, אתם מוזמנים. אם אתם רוצים שנעזור לכם בלתכנת מעגל, תשלחו לנו בקשה ונעזור לכם להגשים את המעגלים. תודה ולהתראות בסרטונים הבאים.